השנאי של חברת חשמל שהוצב בלב שכונת קריית הרצוג שבבני ברק מדאיג את התושבים, הם חוששים מקרינה שעלולה לסכן אותם ואת ילדיהם ומתכוונים להתאגד כדי להיפטר ממנו. אלישע בן קימון מוסיף פרטים. הסכנה פה היא סכנת בריאותית, זה כתוב פה בפורש, סכנת מוות, מתח גבוה. אין פה מישהו שחולק על זה, מי שמתקרב לזה הוא בסכנת מוות. הדייר החדש ברחוב נורוק שבבני ברק לא כל כך רצוי. ככה זה כשאתה שנאי בגודל של 2 מטרים על 2 מטרים שמונח באמצע שכונת מגורים. היה פה טכנאי של חברת חשמל, הוא אמר לי, יש לך פה ילדים? אמרתי לו, כן, הנה אתה רואה, יש פה אחד ויש עוד אחד בן 4 בבית. הוא אמר לי, תדע לך שכל פעם שאתה עובר פה עם הילדים שלך זה כאילו אתה מכניס אותם בתוך מיקרוגל. התושבים בשכונה סובלים מלא מעט מפגעים. אנטנה סלולרית מצד אחד, שנאי קטן מן הצד השני, ובאמצע שנאי גדול חדש. רמות. שאני גר פה מעל 50, משנת 64, אני גר פה, אבל דבר כזה לא מגיע לי. מי יבוא לקנות דירה שיש לך דבר כזה באמצע גן ציבורי? נכון לעכשיו עדיין לא ברור באיזה אופן בדיוק מסכן השדה המגנטי של השנאי את האוכלוסייה המקומית. על פי כמה מחקרים, ילדים קטנים הם שעלולים לספוג את המכה לאורך זמן. אוכלוסיות שחיות תקופות ארוכות בשדות מגנטיים גבוהים יחסית, שמה השכיחות של לוקמיית ילדים גדולה במידה מסוימת מאשר השכיחות הרגילה באוכלוסייה. כל יום אשתי יורדת לפה עם הילדים, יש פה מאות ילדים שיורדים ומשחקים פה כל יום בשעות אחרי צהריים. יש פה חדרי שינה של ילדים משתי הכיוונים, מכל הכיוונים של הבניינים פה, יושנים פה ילדים. גם במערכת הפוליטית בעיר יש מי שמופתע מהתקנת השנאי. על השנאי הזה אין לי מושג מי נתן את האישור, איך נתנו את האישור. בישועות שאני ישבתי בזה לא הוזכר הנושא הזה של השנאי. התושבים בשכונה לא מתכוונים לוותר, וכבר בימים הקרובים מתכוונים להקים ועד פעולה על מנת שיוכלו לסלק את הדייר החדש. תעשו טובה, תורידו את זה אחרי, לפני שאנשים יקבלו מחלה וזה וזה. בעיריית בני ברק אומרים כי השנאים מותקנים על ידי חברת החשמל ולא על ידי העירייה. נציג מחלקת איכות הסביבה של העירייה ישמח לצאת למקום לבדוק באמצעות מכשור מתאים את מצב הקרינה ולפעול בעניין בהתאם לכך.